אז שלום וברוכים הבאים, כאן סיימון אקס מאינפיניטי מרקט, ואני הכנתי לכם סקירה מאוד מעניינת השבוע הזה. לא עשיתי אותה פשוטה ורגילה כמו בכל שבוע, עשיתי לה כמה שיפצורים, אבל בשביל שנעשה את כל זה נצטרך לעבור קודם על דיסקליימר קצר, כי כל התוכן שאני הולך להראות לכם אלה נטו מחשבות ודעות שלי, אז גילוי נאות, אתם צריכים להבין שזה הכיוון שלי, וככה אני חושב על השוק. אז עם כל הדבר הזה, עכשיו אני יכול להתחיל לדבר. השבוע Infinity Markets by Simon Hicks. נתחיל לדבר. השבוע אנחנו נכנסים לאחד השבועות המעניינים ביותר בשווקים. כי הפעם זה לא רק עניין של גרפים, לא רק נרות ולא רק תמיכות והתנגדויות. השבוע השוק מקבל שילוב של כמה כוחות חזקים מאוד. הדוחות של אינווידיה, פרוטוקול הפד, מחירי הנפט, הזהב והעסקאות של טראמפ מול סין. גם האירוע תרבותי גדול כמו האירוויזיון, שמראה לנו שוב איך קהל, רגש ומומנטום יכולים להזיז עולם שלם. המשפט המרכזי שלי לשבוע הזה הוא, השוק עדיין חזק, אבל הוא כבר לא עולה בצורה עיוורת. עכשיו השוק דורש הוכחות. הוא רוצה לראות האם חברות הגדולות באמת מצדיקות את המחירים שלהן. הוא רוצה לראות האם הפד מתקרב להורדת ריבית או נשאר קשוח. הוא רוצה להבין האם העסקאות הגלובליות הן באמת שינוי כלכלי גדול, או רק כותרות יפות. וזה בדיוק המקום שבו סוחרים מקצועיים צריכים לעצור רגע, לנשום, ולא לרדוף אחרי כל תנועה. כי בשוק הזה מי שרודף אחרי המחיר בדרך כלל נכנס מאוחר מדי. מי שמחכה לאזור תגובה ולכסף הגדול, מקבל החלטות הרבה יותר חכמות. בשבוע האחרון ראינו את המדדים בארצות הברית ממשיכים לשמור על עוצמה, הנסדק וה-S&P עדיין נמצאים באזורים גבוהים, והתחושה הכללית בשוק היא שהקונים עדיין לא נעלמו. אבל מצד שני ראינו גם רגישות הרבה יותר גבוהה. כל עלייה בתשואות האגרות חוב מתחילות ללחוץ על השוק. כל תנועה חדה בנפט מחזירה את הפד מהאינפלציה, וכל אמירה של הפד יכולה לשנות את הכיוון בתוך דקות. וזה חשוב מאוד להבין. שוק יכול להיות חזק ועדיין לעשות תיקון, שוק יכול להיות חיובי ועדיין לנקות סוחרים שנכנסו מאוחר מדי. שוק יכול להמשיך למעלה, אבל רק אחרי שהוא בודק איפה באמת נמצאים הקונים. לכן השבוע אני לא מסתכל על השוק בצורה של הכל עולה או הכל יורד, אני מסתכל על תגובה. אם הירידות נקנות מהר, זה סימן שהמגמה עדיין חיה. אם העליות נמכרות מהר, זה סימן שהשוק מתחיל להחליף פאזה. וזה ההבדל בין סוחר שרואה מחיר לבין סוחר שמבין התנהגות. עכשיו נעבור לנושא המרכזי של השבוע, מבחינת הטכנולוגיה. NVIDIA. NVIDIA היא כבר מזמן לא רק מניה אחת. היא הפכה לסמל של כל מה שקורה בעולם ה-AI, השבבים, הדאטה סנטרים והציפיות של וול סטריט לעתיד. הדוח של NVIDIA השבוע יכול להשפיע לא רק על המניה עצמה, אלא על כל נסדק, על כל סקטור השבבים ועל כל המומנטום סביב ה-AI. אבל פה צריך להבין משהו מאוד חשוב. בשוק ההון לא מספיק שחברה תהיה טובה. השאלה האמיתית היא, האם היא טובה יותר ממה שהשוק כבר ציפה? האם NVIDIA מפרסמת דוח חזק, אבל תחזית קדימה לא מספיק חזקה? השוק יכול להגיב בירידות אם היא מפרסמת נתונים שמראים שהביקוש ל-AI עדיין מתפוצץ קדימה. זה יכול להחזיר את האש חזק מאוד לנסדק. לכן אני לא רוצה להאמר לפני הדוח, אני רוצה לראות את התגובה. איפה הקונים נכנסים? איפה המוכרים מגנים? האם יש המשך אמיתי אחרי החדשות, או רק קפיצה רגעית ואז מחירה? כי הרבה פעמים החדשות עצמן זה לא הסיפור, זה המשפט שחשוב שכל סוחר ייקח איתו. לא החדשות מזיזות את השוק. הפרשנות של הכסף הגדול לחדשות היא זו שמזיזה את השוק. מכאן נעבור לנושא מאוד מעניין שמושך הרבה תשומת לב. טראמפ, סין והעסקאות הגלובליות. בשבוע האחרון היה הרבה כותרות סביב טראמפ והביקור שלו בסין. הדיווחים מדברים על ניסיון לייצב את היחסים בין ארצות הברית לסין. אחרי תקופה ארוכה של מתיחות, מכסים, איומים ומלחמת הסחר, לפי הדיווחים יש דיבור על נושאים כמו מכסים, חקלאות, תעופה
רכישת מטוסים, מנועים, גישה לשווקים וגם נושאים רגישים יותר כמו טייוואן וטכנולוגיה. עכשיו, למה זה חשוב לנו כסוחרים? כי וול סטריט אוהבת יציבות. כשיש דיבור על הורדת מכסים, חברות תעשייה יכולות להרוויח. כשיש דיבור על תעופה ומטוסים, זה משפיע על יצרנים, ספקים, מנועים ולוגיסטיקה וחברות גלובליות. כשיש דיבור על חקלאות, זה יכול להשפיע על סחורות, ייצור אינפלציה ומחירי המזון. אבל חשוב מאוד לא להתבלבל. כותרת היא לא עסקה, הצהרה היא לא חתימה. ופגישה בין מנהיגים עדיין לא שינוי כלכלי מלא. השוק יכול להתלהב מכותרות, אבל אחרי התלהבות הוא תמיד חוזר לשאלה אחת: איפה המספרים? כמה כסף? מתי זה קורה? מי מתחייב? מה ההשפעה האמיתית על החברות? וזה בדיוק המקום שבו סוחרים צריכים להיות חכמים. לא לרוץ אחרי כותרות, לא להתאהב בסיפורים, אלא לבדוק איך השוק מתמחר את הסיפור בפועל. וול סטריט אוהבת עסקאות, אבל היא מאמינה למספרים. זה משפט לא רע. אם הכותרות סביב טראמפ וסין ימשיכו להיות חיוביים, זה יכול לתמוך בשוק. אם יתברר שאין פרטים ברורים, או שהמתיחות סביב טיוואן, טכנולוגיה ומכסים חוזרות, השוק יכול למחוק מהר מאוד את האופטימיות. יש עוד נקודות מעניינות סביב טראמפ, והיא הכותרת לגבי הפעילות, מסחר והשקעות. אני אומר את זה בזהירות, אנחנו לא נכנסים כאן לפוליטיקה, לא לשיפוט משפטי ולא לקביעת אישיות. מה שמעניין אותנו כסוחרים הוא משהו אחר לגמרי. האם המנהיגים, רגולוציה, מכסים, עסקאות והחלטות ממשלתיות חוזרים להיות קטליזטור מרכזי בשוק? והתשובה היא כן. בשוק של היום, ציוץ, הצהרה, מסיבת עיתונאים או פגישה מדינית יכולים להשפיע על מניות, סחורות, מטבעות ומדדים. לכן סוחר מקצועי לא מסתכל רק על הגרף, הוא מסתכל על הגרף, אבל גם מבין את הרקע, את כל מה שקורה מאחורי הגרף. הוא מבין מתי כותרות יכולות להכניס תנודתיות, הוא מבין מתי לא כדאי להיכנס רגע לפני האירוע. זה חשוב מאוד, גם אתם יכולים לשרוף תיקים על זה. הוא מבין מתי השוק כבר תמחר את החדשות ומתי הוא עדיין מופתע. ועם כל זה, אנחנו צריכים לעבור גם לפד. השבוע יש לנו את פרוטוקול הפד, וזה אירוע חשוב מאוד. השוק רוצה להבין האם הפד עדיין בדרך להורדת ריבית בהמשך השנה, או שהאינפלציה, הנפט והתשואות מאלצים אותו להישאר הרבה יותר זהיר. וזה חשוב, כי כל סיפור העליות בשוק נשען בין היתר על הציפייה שהריבית בסוף תרד. האם הפד נשמע רגוע יותר? זה יכול לתמוך במניות. האם הפד נשמע קשוח יותר? זה יכול ללחוץ על המדדים. במיוחד על מניות הצמיחה והטכנולוגיה. בנוסף, יש לנו השבוע גם נתוני הנדל"ן, נתוני ה-PMI, סנטימנט צרכנים ודוחות של חברות קמעוניות גדולות. הנתונים האלה חשובים כי הם בודקים את האדם האמיתי בקופה. האם הצרכן עדיין קונה? האם המחירים מתחילים ללחוץ? האם הריבית הגבוהה כבר משפיעה על הנדל"ן? האם החברות מצליחות לשמור על רווחיות? כי בסוף, שוק חזק צריך בסיס חזק. לא מספיק שהגרף נראה יפה. צריך שהכלכלה תחזיק, צריך שהצרכן יחזיק, צריך שהחברות ימשיכו להרוויח. אם נקבל השבוע שילוב של פד קשוח, נפט גבוה וצנחן חלש, תנסו לנחש מה יקרה. בואו נקרא לזה שזה יכביד מאוד על השוק. אבל האם הפד נשמע רגוע? הדוחות טובים ואינווידיה נותנת דחיפה. השוק יכול להמשיך להחזיק גבוה ואפילו לנסות להמשיך למעלה. עכשיו, נעבור לתוכנית המסחר שלי לשבוע. בנסדק הדבר המרכזי שאני עוקב אחריו הוא תגובה אחרי האינווידיה. האם הנסדק יורד אחרי החדשות אבל הירידות נקנות מהר? זה סימן חיובי. אם הוא פורץ למעלה ומצליח להחזיק, זה סימן שהמומנטום עדיין חזק. אבל אם נראה קפיצה ואז מחירה חדה, זה יכול להיות סימן שהשוק מתעייף. לכן בנסדק אני לא מחפש לרדוף. אני מחפש אזורים, אני מחפש נזילות, אני מחפש תגובה ברורה, ורק אם אני רואה שהכסף הגדול באמת נכנס, שם מתחילה ההזדמנות. ב-S&P 500 אני מסתכל על תמיכות יומיות ועל איכות התגובה.
שוק בריא יכול לרדת ולחזור. שוק חלש עולה ונמכר מהר. ה-S&P מצליח להחזיק מעל אזורי תמיכה ולבנות המשכיות. זה חיובי אם הוא מתחיל לשבור תמיכה ולסגור חלש. צריך להיזהר הרבה יותר בזהב. הסיפור השבוע תלוי מאוד בדולר ובתשואות. זהב יכול להיות חזק בטווח הארוך, אבל בטווח הקצר הוא רגיש מאוד. אם הדולר והתשואות מתחזקים, הזהב יכול להמשיך להיות תחת לחץ. אם השוק מתחיל לפחד, או שהפד נשמע רך יותר, הזהב יכול לחזור לקבל ביקושים. אבל בזהב יש כלל חשוב. לא נכנסים באמצע הטווח. מחכים לקצה. מחכים לנזילות, מחכים לתגובה נקייה. כי זהב יכול לזוז מהר מאוד. או לנקות סוחרים שלא מחכים לאישור. בנפט הסיפור הוא אינפלציה. כל עלייה חדה בנפט מחזירה לשוק פחד אינפלציוני. אם הנפט עולה, זה מקשה על הפד להיות רגוע. אם הפד פחות רגוע, זה יכול להכביד על המדדים. ואם המדדים מתחילים לפחד מריבית גבוהה יותר, מניות הצמיחה יכולות להיפגע ראשונות. לכן השבוע אני עוקב אחרי הנפט, ולא רק כנכס בפני עצמו, אלא כסימן אזהרה לשוק כולו. אם הנפט נרגע, זה נותן לשוק אוויר. אם הנפט ממשיך לעלות, זה מחזיר לחץ. ועכשיו, רגע אחד מחוץ לגרפים, האירוויזיון. בולגריה זכתה במקום הראשון, וישראל סיימה במקום השני. לא רע, יפה מאוד בשביל שיר שהוא מישל. יצא לנו מדהים, ואני יכול להגיד שאפילו קיוויתי, והיה לנו גם דוגמה של כמה דקות שהיינו במקום ראשון. מעבר לגאווה, מעבר למוזיקה ומעבר לרגש, יש פה סיפור, יש פה שיעור מעניין מאוד גם לעולם השווקים. כי גם באירוויזיון וגם בשוק, הפייבוריט לא תמיד מנצח. לפעמים מי שתופס מומנטום נכון, מי שמצליח להתחבר לקהל, מי שמגיע ברגע הנכון עם האנרגיה הנכונה, הוא זה שלוקח את הבמה. וזה בדיוק אותו דבר בשוק ההון. לא תמיד הנכס הכי מדובר נותן את התנועה הכי טובה. לא תמיד מה שכולם מסתכלים עליו הוא המקום שבו נמצאת ההזדמנויות. לפעמים ההזדמנות האמיתית נמצאת במקום שהקהל עוד לא ראה, וזה שיעור חשוב. מספרים חשובים, אבל גם רגש, תשומת לב, מומנטום וקהל מזיזים שווקים. לכן סוחר טוב לא רק מנתח נתונים, הוא גם מבין התנהגות אנושית. הוא מבין פחד, הוא מבין התלהבות, הוא מבין מתי כולם רצים לאותו כיוון. הוא מבין מתי עדיף לחכות בצד ולתת לשוק ולחשוף את הכוונה האמיתית שלו. אז אם אני מסכם את השבוע הקרוב, יש לנו 3 מוקדים מרכזיים. הראשון, NVIDIA וה-AI, השני, הפד והריבית, השלישי, טראמפ, סין והכותרות הגלובליות. אם שלושת הדברים האלה התחברו בצורה חיובית, השוק יכול להמשיך להחזיק גבוה. אבל אם אחד מהם מאכזב, במיוחד NVIDIA או הפד, אנחנו יכולים לקבל תיקון מהיר מאוד, ולכן המסר שלי לשבוע הזה הוא פשוט. לא לנחש, לא לרדוף, לא להיכנס בגלל פחד ולפספס. ולא חשוב שכל התנועה היא הזדמנות. לחכות לאזור, לחכות, לראות תגובה, להבין איפה הכסף הגדול נמצא, ואז לפעול בצורה מדויקת. כי בשוק לא מנצחים עם לחץ. בשוק, אם אנחנו מקבלים את הסבלנות ומבינים שיש לנו מספיק זמן להכניס את העסקה, אנחנו יכולים פשוט להצליח ברמות הזויות. מנצח מי שמחכה לרגע הנכון, מבין את התמונה הגדולה ופועל רק כשהסיכוי באמת בצד שלו. כאן סיימון אקס, זו הייתה הסקירה השבועית של אינפיניטי מרקט, שיהיה לנו שבוע מסחר חד רגוע ומדויק, עם המון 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 בהצלחה, ואני מאוד מקווה שלא תהיו בזיזים מדי, ופשוט תתחילו לעקוב, יש לי המון אינפורמציה עוד לשתף אתכם. הלייק פה למטה גם לא יעלה לכם יותר מדי. אוהב אתכם, כאן סיימון אקס, ביי ביי. Infinity Markets.
by Simon X.